מעוניינים להשתלב בהייטק הישראלי? רק אצלנו, בקריה האקדמית אונו, תקבלו 4 הסמכות מקצועיות שיאפשרו לכם כניסה חלקה ואפקטיבית לעולמות ההייטק בישראל. מצד אחד, לימודים אקדמיים של מנהל עסקים עם התמחות במערכות מידע, ומצד שני, הסמכות מקצועיות פרקטיות על פי דרישות השוק המדויקות, Data Analyst, Front-End Developer, Product Management ו-Cyber Analyst. 4 מהמקצועות המבוקשים ביותר בהייטק נלמדים אצלנו כהסמכות מקצועיות באונו. אחד היתרונות העצומים בתואר הינה היכולת למצוא עבודה עוד במהלך הלימודים. מבנה תוכנית הלימודים בתואר מותאמת לדרישות שוק ההייטק ומערכות המידע בישראל. המרצים אצלנו בתואר משלבים את היכולת מצד אחד לתת ידע מקצועי פרקטי שמותאם לדרישות השוק, ומצד שני ניסיון רב אקדמי אשר מאפשר לימודים אקדמיים ברמה גבוהה ביותר בישראל. כל מי שמעוניין להיכנס לעולם ההייטק, זה התואר בשבילכם.